טוב, אני ניגש ישר לעניין, אבל אז עבר כאילו... טוב, אז אני אעשה עכשיו איזה שיר. תקשיבו, אבל מיכל, בחיית אחי, אני עושה שיר כזה שקט עכשיו, בואו, בואו לפה. אל תדברו. כן, עכשיו אני עושה שיר. תקשיבו, קרה לי משהו. המוזיקאים האלה, הבנתי. קרה לי עכשיו משהו ואני מוציאה... בסדר. די, מיכל. אני מוציאה עכשיו מוזיקה חדשה. די. אני מוציאה איפי שהקלטתי לגמרי לבד. ואני אעשה לכם שיר מהאיפי. שיר מהאיפי שמחר, יום ראשון, יוצא הסינגל הראשון. שזה מעמד מאוד משונה. ואני אעשה לכם את השיר פשוט. טוב, אז לאיפי קוראים מכתבים לילדה, והשיר הזה הוא מכתב לילדה. וואי, אולי תשירי איתי. הופעת אורח, מיכל גולדשטיין, זמרת מדהימה ויוצרת בעצמה. נעשה את שאור יעלה. אוקיי, זה השיר, אוקיי. זה נקרא מכתבים לילדה וזה מכתב לילדה. זה מכתב לילדה פנימית או אם אתה בן לילד. במקרה הזה אני בת. סתם, זה לא מצחיק, זה רציני.
יאללה בואו יובל ודניאל, נעשה סיום מכאן.